שלום, שמי חנה קליין, בתה של יפה, ניצולת שואה מרומניה. למעלה משנתיים חיפשתי פתרונות כיצד לשפר ולשדרג את ההכנסות של אמי, כהיותה ניצולת שואה. דרך האינטרנט הגעתי לבחור בשם עמי בר. התכתבנו ושוחחנו רבות בנושא שיפור מצבם הכלכלי של ניצולי השואה. בזכות הייעוץ, ההמלצות וההכוונות של עמי, מצבה הכלכלי של אמא השתפר עשרות מונים. עמי איש יקר, כל עבודתך היא קודש ומוקדשת לניצולי שואה. מי כמוך כבן לניצול שואה, יודע את המצוקה הכלכלית שלהם. אפילו כעת, כשאמא כבר לא בין החיים כ4 חודשים, אני עדיין אסירת תודה לך על פועלך והכוונתך, וכמובן אתה עושה הכל באהבה וללא תשלום. לסיכום, ירבו אנשים כמותך.